אוקיי, אני רוצה להזמין אתכם קודם כל מחר, יום שישי, 16 לשני, לחנות הפופ-אפ שלנו בתל אביב, לצהריים, בוקר צהריים של טעימות של מוצרי קיטו שף, מחירה של מוצרים במקום, הולך להיות כיף, אני אהיה שם, הצוות שלי יהיה שם, בואו תצטרפו אלינו, מוזמנים. על הדרך, קבלו מתכון מגניב למיני קריס פרמזן, שאני בסך הכל מערבב פה חלבונים של ביצה עם גבינת פרמזן, מייצר ממנו עיגולים ומכניס לאיירפריי לכמה דקות. שימו לב איזה מגניב זה יוצא, זה קצת משתתח ואנחנו מקבלים קריספי, פרמזן, לחמניה, קרקר, מה שאתם רוצים. ועל זה אני הולך לנצל את החלמונים, שאני כמובן לא זורק שום דבר לפח, לערבב אותם עם קצת עשבי טיבול, ולהכין פה ביס מגניב, טעים בטירוף, שלוקח בדיוק 3 דקות הכנה. כוסברה, פטרוזיליה, קצת צ'ילי, קצת שום, יש לזה איזה גרסה כזאת, אני לא זוכר את השם, של הפרסים, כמו חביתה כזאת, ירוקה, ירוקה, ירוקה. הוספתי לחלמונים עוד ביצה אחת, ובמחוות ננסטיק עם קצת שמן MCT בספרי, אני מקשקש אותה ממש חצי דקה, דקה. וזהו חברים. ועכשיו אני בונה לי ביסים כאלה טעימים, אחרי שהרבבתי קצת שמנת חמוצה בפנים, לייצר לזה מרקם נימוח של ממרח. תראו איזה יופי, תראו כמה פשוט, קריספי, פרמזן, עם מקושקשת ירוקה ושמנת חמוצה. יאללה, נתראה מחר, יום שישי, תל אביב.